והמצב בעזה גרוע מאוד. וחבל שאנחנו מגיעים למצב הזה. זה כמו מלחמה? לא יודעים, זה יסתיים. מה שקורה בעזה זה פרובוקציה פלסטינאית פרי הנהגה החמאסית בעזה. אני יודע שביום השבעה הרבה פלסטינים יצאו מחוץ לגדר, ירו אבנים, ובהגבה הצבאית הצלפים ירו בהם. דרך ערוץ i24 News, שזה סך הכל ערוץ שמאלני קצת, וגם בערוץ 2. אני ניזון מהתקשורת, אני אוכל תקשורת. אני קורא את הישראלי היום גם, ואני שומע את החדשות על הבוקר. אני קורא בידיעות. פייסבוק. צופה בחדשות. רדיו, טלוויזיה. זה, אני באמת לא יודעת, לא יודע מה להגיד לך, אבל אני לא יודעת, לא יודעת. האמת שלא. אני יודע שעשו את זה בגלל שזה לגבי נושא של יום האדמה. השבעה, אולי שבעה הרוגים, אני לא יודע. שבעה למה? שבעה לארץ ישראל? לא, אני שואלת אותך. שישארו בעזה, ושיהיו ילדים טובים כמו שהם היו כשלקחנו את עזה. הם היו ילדים טובים, לא היה להם במה לאכול, אנחנו נתנו להם ואנחנו עשינו מהם והם עלו עלינו. הבנת?